מה גורם לנו לרצות את זה? אתם בטח שמעתם, מקבלים משחק פעם בשנה, נפגשים קצת, בונים רובוט, מתחרים וממשיכים בחיינו. אז זהו, שזה הרבה יותר מזה. אנחנו, כקבוצת רובוטיקה, מקשימים את עצמנו מיום ליום. לא כל נער במדינה שלנו מקבל ידע כל כך עצום בתחום הטכנולוגיה. הקבוצה הזאת לא רק תביא אתכם למקומות שלא הכרתם, היא תלמד אתכם כמה אתם מסוגלים להילחם בשביל הדברים שאתם רוצים, ותביא אתכם מכעס ולחץ בשנייה לאושר וסיפוק אינסופי. תקבלו כלי התמודדות לחיים, משפחה, ידע, זיכרונות שלא שוכחים. בקבוצת הרובוטיקה פלאש, אתה לא רק נותן, אתה גם מקבל. להרגיש שהצלחתם להשאיר חותם למענכם ולמען קבוצה שלמה. כחבר בקבוצת פלאש, אתם מקבלים, נותנים, מעריכים. בואו לקחת חלק, בואו להגשים את עצמכם.